עכשיו אנחנו שמים את הממרח. רגע. נראה לי שהיה צריך פה עוד. כן, גם אתה חושב? לא, נראה לי אתה יכול למרוח את זה, לא? בוא נראה. אתה יכול למרוח. נחזור אליכם שסיימנו. אז הנה אבא שלי עכשיו מכין את הכדאית, כאילו לא היה לנו מספיק, ונחזור אליכם. הנה אבא שלי סיים, עכשיו אנחנו שמים את זה במקפיא ונחזור אליכם. חברים, הנה זה מוכן. תוציא אבא. צריך לחתוך את זה, לא נראה לי. לא. קבלו. וואטה. יואו. זה נראה טרי. תגיד שלום. היי. אני מפחד שזה פתאום מתפרק. אל תדאגו, אל תדאגו. אבא, הכי טוב. זה לא אל יתפרק. תדאגו, אל תדאגו. הוא לא יתפרק. וואו! יואו, זה יצא מושלם. אני אוכל הכל. לא הכל, צריך לאשר גם לנו. וואו! יאללה, חותכים. זה פחד ניסית שאני תחתוך. רגע, עכשיו הזמן הגיע. חותכים, חברים. זמן? לראות אותה בפנים? כן. את הכדאית. קרנצ'י! וואו! אני יכול. אני יכול, אני עדיין לא טעמתי. רגע. מה? עכשיו אני. אוי חברים, אני ואתה נחלק. אני טועם חברים. וואו. וואו, קיים. הללויה. איך זה יצא? זה מטורף, נכון טעים? בואי חברים. עכשיו אנחנו שמים את הממרח. רגע. נראה לי שהיה צריך פה עוד. כן, גם אתה חושב? לא, נראה לי אתה יכול למרוח את זה, לא? בוא נראה. אתה יכול למרוח. נחזור אליכם שסיימנו. אז הנה אבא שלי עכשיו מכין את הכדאית, כאילו לא היה לנו מספיק, ונחזור אליכם. הנה אבא שלי סיים, עכשיו אנחנו שמים את זה במקפיא ונחזור אליכם. חברים, הנה זה מוכן. תוציא אבא. צריך לחתוך את זה, לא נראה לי. לא. קבלו. וואטה. יואו. זה נראה טרי. תגיד שלום. היי. אני מפחד שזה